אני מוקצ'ו. أنا بجيبش أنا لقيت ناخذ الجعل وقال لي نحب الشيبس يجيب لها وصافة. حبرت عليه. عينه في الفيشتانشا الكابوسية. عينه بالكابوسية. هي تزوجت على ولد حيريس. هي تزوجت على ولد حيريس. أنا أبويا تعرف شكون هو؟ في الأكاديمية. اللي كان يمشي مع موني الدباي ويمشي مع دوني ويمشي مع الجيبورين. كان يقولوا له هو في بالحسن قالوا له في الأكاديمية. أنا بخلافه بني دودي. هيا بيتنا. مش براح أموتينو. سارة وربكا حيد مليها ويستير بتبحث. أمين. هو يبارك وتاخذ ويشمرك وحييك. هات كبدها. لا فدريكيز ومشبحته ويلادين. أنا رحيل. حالو. رحيل هات. كلمة جميلة. هات جميلة بس ويشمرك وحييك. لك مشروط البيت نتبع. بتحيي بلايك بتاعك مش محتاج بأوشر وعوشر وبرؤوس معلش. آمين. بتزكيه مفروض يبالي لما قلنا لا. תודה. مش براخ أبوتينو القدوسين الطاهرين أبراهام ويسحاق ويعقوب وموسى وأهرون داوود وشلما هو يبارك ويشمر وينصر אותך أدון עמוס גואטה. עמוס גואטה בן אימה. טוני דריקס. וחי דריקס. חי דריקס קדוש שמרך וחייך. תלך משרות לבך לטובה. באושר ועושר ובריאות מעליה. אתה וכל משפחתך אמן כן יהיה רצון. יראת שמיים גם כן בעזרת השם. אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה גודלו וטובו מעלה עולם דעת ותבונה סובבים עודו המתגאה על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה זכות ומישור לפני חיסון נזכיה בקרוב לחתונה הם תמיד חכם ויזכו לבנות בית נאמן בישראל מלא אושר, מלא עושר ומלא בריאות מעליה. אמן כן יהיה רצון. ועכשיו את הבן שלי, מי שברך ובתנו קדושים תורים אברהם ויצחק ויעקב ומשה ואהרון הוא יברך וישמור את אלכס הבן של בני אביבה בן אביבה קדוש ברוך הוא ישמרהו וחיהו kustaleo שלא משאלות ליבו לטובה. אמן. מה חסר לו? עבודה, פרנסה, קדוש ברוך הוא ישלח לו פרנסה טובה ובריאות מעליה ומאור עיניים וחיי כל המשפחה. אמן כן יהיה רצון. אמן, אמן. עכשיו עוד אחד. דניאלה בהיריון. מי שברך אמותינו שרה ורבקה ורחל ולאה ואסתר בת אביחיל הוא יברך את האישה הנכבדה דניאלה בת אביבה. את אביבה קדוש ברוך הוא וחייה ותיתן בן זכר שתלד אותו בקלי קלות בלי סבל ובלי עינויים ותגדל אותו לתורה וחופה מעשים טובים. אמן כן יהיה רצון. אמן. תודה רבה. היא יודעת שיש לה בבטן? יש לה בן ויש לה כבר שני ילדים, יש לה בן ובת ועכשיו בדרך עוד בן. אז הוא יגדל בתורה בעזרת השם. חסד ורחמים מלא כבודו
tornerò in Israele presto e spero di incontrarti un'altra volta. Magari stai vicino a Bremer, anch'io sto a Tel Aviv, ti vengo a trovare. Portate per favore saluti da me Alla Keilah di Roma. Sì, a Shalom Teshub, agli anziani, certo che si ricordano, certo. Contaci, sicuramente lo farò. Cavolo, Dani Baglai. Dani הייתי פעמיים בחזן בראש שנה וכיפור. יופי. אבל אמרת מה אני צריך לשאול את אשתי? גם שיחק שם זאביק תבוא עכשיו לאיטליה. זאביק זלצר. הוא בא. הוא שיחק אז. בסוף היא תעשה סרט, כן. טוב, יפה. ראית בסוף איזה מפגש זה יצא? אמרתי לי יהודה, זה מפגש פסקה, אבל על כל הכבוד על האירוח שלך, ממש תודה רבה. תודה. היא תגיד לך. פרופסור, אבי שקד. כל הכבוד בארץ, דוקטור. זה לא כל כך, יש לי... לא, רגע, זה לא כל כך. זה הקטן בהם. בן הקטן הוא... אני זוכר מה שהרב של נתניה. גם בעלך. בעלך של צ'ילה. הכיר את בן הוא נלחם נגד הרפורמים. בסנטיאגו דה צ'ילה. אחי בשדה עוזיה. בסדר, אבל לא נגמר עם הסיפור. ולחסן אני זוכר. לא זוכר את השם הפרטי. את השם ולחסן אני זוכר. על הבחור כן כתוב בהכשר הרב יצחק שקד. אתה יודע איזה עולם קטן זה שהוא מקבל יין בהכשר של הבן שלו. מצ'ילי, סנטיאגו. היה עמוס. כן, נוסעים, ובקרוב ניפגש בעזרת השם. תודה רבה. עזבי את היד שלי. היא מצלצלת, יש להם את הטלפון של אביבה, כולם אבא, נהנית מהמפגש? כי לא כל כך רצית לבוא. עכשיו אתה מרוצה? כן? התרגשת מהסיפור? התרגשת מהסיפור? יאללה, andiamo. ciao, פה ושם, באמצע שמונה, תתקשר אליו. תבוא. מה אכלנו את זה עם שקדים, הכל שקדים. ססים בבואם עושים באימה רצון קונם נותנים לי
ישמור צהלה ורינה